אני שיר אלוני. ברוכים הבאים לשיעור השלישי של הקורס ליצור יצירתיות, והפעם אנחנו נדבר על איך אפשר להתגבר על מחסומים בתהליך היצירה שלנו. תאמינו לי, אין אף יוצר או יוצרת שלא נתקלים במחסום יצירה מתישהו. מחסומים כאלה יכולים להיגרם מבאמת המון סיבות, טראומות, פחדים, כל מיני אמונות שליליות שיש לנו על עצמנו, שגרה לא טובה שנתקענו בתוכה, הרגלים שלא מועילים לנו יותר. לפעמים יש מכשולים טכניים שפשוט תוקעים אותנו בדרך. לפעמים זה עומס אנרגטי שלא מאפשר לנו זמן ומשאבים להתרכז ביצירה, ויש עוד הרבה מאוד סוגים שונים של מחסומים. הבסיס של כל אחד מהמחסומים שציינתי זה המחשבות שלנו. במיוחד כל מה שקורה בתת מודע, הרבה פעמים זה יכול להיות מה שגורם לנו לחסימה יצירתית. סיפרתי לכם בשיעורים הקודמים כיצד הכתיבה יכולה לעזור לשחרר מחסומים, אז גם בעצם כשאנחנו פורקים את כל המחשבות שלנו אל הדף, בלי שום מעצורים, אז זה עוזר לנו גם לשים לב לכל המעצורים האלה והמחסומים שתוקעים אותנו. דווקא את זה שיש לכם מעצור, תכתבו את זה על הדף. למה? כי דווקא כשאתם שמים לב למעצור הזה, הוא יכול להיות יצירה חדשה בפני עצמה. תזכרו, על כל דבר אפשר לעשות יצירה, מתוך כל רגש שקורה. גם התחושה של מעצור הוא רגש שאפשר לעבוד איתו. סתם אפילו תשימו לב למילה מעצור בהקשר הזה. מעצור הרי זה מה ששמים בדלת כדי שהיא תישאר פתוחה, נכון? אז דווקא תשתמשו במעצורים שלכם כדי לפתוח את הדלת לתוך האוצרות החבויים בתוך הנשמה שלכם. הוליווד עשו סרט שלם על מעצור יצירתי, סרט אדפטיישן עם ניקולס קייג', שהוא מתאר את סיפורו של תסריטאי שנתקע בתהליך הכתיבה שלו, של תסריט, ובעצם כל הדרכים שבהם הוא עובד כדי כן למצוא איזשהו פתרון לסיפור שלו. בדרך נוצר סרט מאוד מעניין שאני ממליצה עליו. באופן כללי, כיוצרים, שווה לראות את התהליכים שהוא עובר כדי להתגבר על המחסומים שלו. ותשימו לב לעצם הסיפור של הסרט, בעצם סרט שלם שמדבר על מחסום יצירתי. נכון יפה? יש לכם עוד כלים, רעיונות, איך אתם מתגברים על מחסומים יצירתיים? בבקשה, תשתפו אותנו בתגובות. שימות טיפים לפעם הבאה. אם אתם נתקלים במחסום יצירתי כלשהו, או סתם עולה מחשבה שתוקעת אתכם לרגע, תכתבו עליה בזרם התודעה, או תעשו עליה את העבודה של ביירון קייטי כפי שהדגמתי לכם. שימו לכם בסרגל הסימניות את הכלי של בריין אינו, ובפעם הבאה שאתם נתקעים, נסו להשתמש בכלי הזה. כשיש לכם מכשול טכני כלשהו בדרך לביצוע משימה, נסו לשאול את עצמכם את השאלות ששאלתי כאן בפרק ולמצוא פתרון. אם אהבתם את השיעור הזה, בבקשה תעשו לי סאבסקרייב, לייק ושאר. אתם מוזמנים גם להיכנס לאתר שלי, להירשם לניוזלטר החודשי, להיכנס לעמוד הפייסבוק שלי. שיהיה לכם יום יצירתי.